שתיים עליי, שתיים עליי. סופיה וטאצ'ר עליי. אוי. אוקיי. שלושתם בזה, סבבה. פינקו סס, פינקו סס. לא, לא, יוסי, יוסי, יוסי. זהו. רגע, הנה הוא בא, הנה הוא בא, הנה הוא בא. שיט. מאחורי השור. סורי. You can do it. זה אני הייתי. אז אתה היית? רגע, נעשה חנאו. גוי, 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 פייס, גוי. לפחות הרגת אותו? He's very... Bashing you. Holy shit.